אז שלום כולם, כאן איתי פוקס בתוך סרטים, והיום נדבר על כל מה שאולי פספסתם בסרט יחידת המתאבדים. היום נעבור על כל האיסטר אגס, הפרטים הקטנים, הרפרנסים, התיאוריות וההסברים בסרט, אבל רגע אחד קטן לפני שנתחיל, אזהרת ספוילרים חריפה לסרט, ראו זהרתם ידידיי, ואל תשכחו לצפות גם בביקורת שלי על הסרט, ועשיתי גם סרטון שמסביר את כל אחת מהדמויות בסרט. ורגע אחרון חביב לפני שנתחיל, אל תשכחו לפנק בלייק ולהירשם לערוץ, בואו ננסה להגיע ל-300 לייקים, ובואו נתחיל בסרטון. אנחנו מתחילים מלראות את הלוגו של וורנר ברדרס, ועל הקיר מעין סימני איקסים. אותם הסימנים שבעזרתם סוונט לאחר מכן הרג את הציפור המסכנה, ולמעשה בתור נקמה, מאוחר יותר ציפור מאותו הסוג אוכלת את שאריות הגופה של סוונט. ואם כבר מדברים על המוות שלו, אנחנו פותחים את הסרט בשלולית מלוכלכת שיוצאת אל סוונט, בדומה למוות שלו בתוך המים. סוונט הוא נבל מהקומיקס שמגולם על ידי מייקל רוקר, שכבר עבד עם במאי וכותב הסרט ג'יימס גן בעבר, בסרטי שומרי הגלקסיה בתור יונדו. לצידו בשומרי הגלקסיה גם שיחק שון גן, אחיו של ג'יימס גן, שגילם את וויזל בסרט הזה. ברקע אנחנו שומעים את השיר פולסמן פריזן בלוז, שיר שמספר על החיים בכלא לעומת החיים הטובים באמת, ואנחנו תואמים קצת מאותם שני העולמות בסרט הזה. ושימו לב שלאחר שהציפור מתה, המנגינה נחלשת ונשמעת כאילו היא מנוגנת מתוך רמקול, מהלך שיבוצע עוד מספר פעמים בסרט ומציג את המעבר מפנטזיה וחלום למציאות. במקרה הזה במהלך השיר סוונט מדמיין את החיים מחוץ לכלא, ודוגמה טובה לכך נמצא גם בסצנה של הרלי קווין בהמשך. הדוקטור שותל שבב בראש של סוונט שמאפשר לאמנדה וולר להרוג אותו בכל רגע, וככה הוא גם ימות בסופו של דבר, והבחור שמגלם את הדוקטור הוא ג'ון אוסטרנדר, כותב קומיקס שכתב את הקומיקס של יחידת המתאבדים. אנחנו פוגשים את ריק פלג שחוזר אי שם מהסרט המקורי של יחידת המתאבדים משנת 2016. מגולם על ידי אותו השחקן, ויחד איתו חוזרים גם הרלי קווין, אמנדה וולר וקפטן בומרנג וכל שאר דמויות חדשות למסך הקולנועי, ודווקא רבים מהם כבר ראינו באירוברס יקום החץ. העובדים של אמנדה וולר מהמרים על מי ימות ומי ישרוד, בדיוק כמו כולנו לפני יציאת הסרט, וזה כנראה אומר שגם החברה האלה לא ידעו שכל היחידה הזו היא השכה שהייתה אמורה למות, ואלו באמת יחידת המתאבדים מה שנקרא, והיחידה האמיתית היא של בלאדספורט, פיסמייקר, פולקדוט מן, קינג שארק ורד קצ'ר 2. אנחנו יודעים שהסרט הזה מתרחש לאחר אירועי ציפורי הטרף, שם אנחנו מגלים שהרלי קווין נפרדה מהג'וקר, בניגוד לסרט הקודם של יחידת המתאבדים, שם הם היו ביחד. וזו הסיבה שתוכלו לראות על הז'קט של הרלי את הכיתוב Live Fast, Die Clown. בניגוד לז'קט הישן עליו היה כתוב רכוש של הג'וקר. הפרידה הזו באה לידי ביטוי גם בקעקוע על הגב של הרלי, בסרט משנת 2016 היה כתוב גם כן רכוש של הג'וקר, ובסרט הזה כתוב רכוש של אף אחד. זה נראה שוויזל כבר טבע ומת, עד שגילינו בסצנה הראשונה של אחר הכתוביות שהוא נשאר בחיים. הראשון לצאת בניסיון מסע ומתן זהו בלקגארד, מתנקש שכיר מהקומיקס, והוא הראשון גם למות. אחריו פועל קפטן בומרנג, אומן בקישורי בומרנג, וגם TDK עומד לתקוף, והכוחות שלו מתגלים כמביכים מאוד. דדי טאצ'בול קיד זו גרסה מחודשת לדמות מהקומיקס בשם ארפול אוף קיד, בעל אותן היכולות. מיד אחריו קופצת מונגל, ביתו של הנבל מהקומיקס מונגל, ומוגדרת בתור חייזרית, בדיוק כמו בקומיקס. ואחרון לצאת הוא ג'אבלין, בעל החנית, אותה החנית שתשמש את הרלי קווין בהמשך כדי לחדור את העין של סטארו. וסוונט מתחרפן מכך שכולם מתו, ולבסוף מת על ידי אמנדה וולר. והדם של סוונט יוצר כיתוב במים, ונראה בהמשך שג'יימס גן משתעשע הרבה מאוד עם הדרכים השונות לכתוב מסרים לקהל. ולרוב הוא משתמש בכיתוב כדי לשחק עם הזמן, בכדי לעקוב אחר שתי הקבוצות השונות במקביל. אנחנו עוברים לקבוצה השנייה, בלאדספורט הוא המנהיג, מומחה בלחימה ויריעה, פיסמייקר, בדיוק אותו הדבר, רק יותר טוב לטענתו, פולקדוט מן, זורק נקודות, קינג שארק, רעב, ורד קצ'ר 2, ביתו של רד קצ'ר, נבל מהקומיקס, מסוגלת לשלוט בעכברושים.
ולמעשה גם נפגוש את אבא שלה בהמשך, מגולם על ידי השחקן ובמאי טייקה וויטיטי בהופעת קמיה. למעשה טייקה הוצא לגלם נבל נוסף וראשי בסרט, אבל יוצאי זמנים הובילו אותו אל התפקיד הזה. ושימו לב לכך שהמסך מראה שטי.די.קיי לא באמת מת כרגע, יש סיכוי שעוד נראה אותו חוזר. אמנדה הולכת לפגוש את בלאדספורט בכלא, ומזכירה שבעבר ירק עליה קריפטונייט על סופרמן. מדובר באירוע הכנראה מפורסם ביותר של בלאדספורט בקומיקס, שם הוא ירק עליה קריפטונייט בסופרמן, אבל סופרמן נשאר בחיים בעזרת טיפול רפואי, ושניים הגיעו לקרב החוזר ללא קליה קריפטונייט. בלאדספורט גם פוגש את ביתו, שאומרת את המילה סטיילוואץ', והוא חושב שאומרת סטארלץ', או בעברית כוכב תופס. כמו אותם כוכבי הים שיתפסו את הפרצופים של האנשים בסוף הסרט. פיסמייקר מסביר לבלאדספורט את הטכניקה שלו, קליה קטן יותר שחודר את הקליה הגדול במדויק, ובלאדספורט דווקא ישתמש בשיטה הזו נגד פיסמייקר בסוף הסרט. אבל כמובן שהוא לא ימות, אנחנו רואים אותו בבית החולים בסצנה שלאחר הכתוביות, והוא יככב בסדרה פיסמייקר שתצא לשירות הסטרימינג HBO Max בינואר 2022. אנחנו פוגשים את קינג שארק ואמנדה אומרת Some people claim that Nanawe is a descendant of an ancient shark god. וגם בקומיקס מקורו של קינג שארק לא לגמרי ידוע, וכפי שאמנדה ציינה, מאמינים שמדובר בבנו של אל כל הקרשים, המכונה גם מלך הקרשים. ואנחנו נשמע במהלך הסרט את שמו האמיתי של קינג שארק מהקומיקס, נאנאווה. קינג שארק קורא את הספר The Varieties of Religious Experience, ספר שעוסק במחקר פסיכולוגי עמוק, אבל קינג שארק רק מעמיד פנים והוא בכלל מחזיק את הספר הפוך. אנחנו רואים למספר שנות את הנבלית קליידיסקופ מהקומיקס, ואנחנו פוגשים את רד קצ'ר 2, בתו של רד קצ'ר המקורי, a.k.a. אבא שלה, שמת ביקום הקולנועי. ונפגוש אותו בהמשך הסרט, בפלשבק. בתא של רד קצ'ר אנחנו רואים מספר ציורים של עכברושים, כיאה ליכולות שלה לשלוט בעכברושים, ומבנה שמזכיר מאוד את יוטנהיים, וזה נראה שעכברושים מגיעים לתקוף את המבנה או משהו בתוכו. מעין הרמיזה לתקיפה של העכברושים בסטארו בסיום הסרט. ובלאדספורט מגיב Oh, no way. That's not coming with us. ומאוחר יותר הוא גם מתוודא שיש לו פחד מעכברושים. ותוכלו לראות בתוך התא גם תמונה של רד קצ'ר 2 יחד עם אבא שלה. ואנחנו פוגשים אחרון חביב את אבנר קריל, a.k.a. פולקדוט מן. ואחד האסירים בכלא צוחק עליו, ולמעשה מדובר בנבל מהקומיקס בשם קלנדר מן. ותוכלו לראות את חודשי השנה כתובים על הקרחת שלו. השחקן בסצנה הוא שון גן, אחיו של ג'יימס גן, במאי וכותב הסרט, ושון גם תרם את התנועות הפיזיות לדמותו של ויזל בסרט. לצד קלנדרמן תוכלו לראות גם את הנבל דאבל דאון מהקומיקס, נבל של הפלש. אמנדה וולר מזכירה את האי קורטו מלטיז, אי של גוח ישירות מהקומיקסים של DC, שם נמצא מגדל בשם יוטנהיים, שם שכנראה מוכר לרובכם מסרטי תור בתור ביתם של הפרוסט ג'יינטס, שם נמצא גם לוקי, ומקור אותו המקום הוא המיתולוגיה הנורדית. ולמעשה בקומיקס ריק פלג הצליח גם להשמיד את יוטנהיים. וג'בלין מת ומעניק להרלי את החנית שתשמש אותה בסוף הסרט כדי לחדור את העין של סטארו ולהביס את היצור מבפנים. סטארו הוא יוצור מהקומיקס שנראה בדיוק אותו הדבר כמו בסרט הזה ומסוגל לשלוט באנשים בעזרת סטארוז יותר קטנים. ואחראי הפרויקט של סטארו הוא ה-Thinker, גאון ונבל של הפלש מהקומיקס. ולמעשה ראינו גרסה קצת שונה של סטארו בליגת הצדק גרסת סניידר. פולקדוט מן מסביר שהנקודות שלו הן פריחה שנגרמה בגלל וירוס חייזרי שאימא שלו השתילה בו ובאחיו בניסיון להפוך אותם לגיבורי על. הוא מספר שאימא שלו עבדה בסטארלאבס שראינו בסדרת הטלוויזיה של הפלש ושם גם אבא של סייבורג עובד, ופולקדוט מן אומר שהוא רואה את אימא שלו בכל מקום, וזה פשוט מדהים לראות את כל היחידה בתור אימא שלו וגם את סטארו בתור אימא שלו לאחר מכן. תוכלו לראות פה בצד הופעת קמיה של לויד קופמן, במאי שעבד יחד עם ג'יימס גן בעבר, שהופיע בהופעת קמיה גם בשומרי הגלקסיה. ואם כבר מדברים על שומרי הגלקסיה, תוכלו לראות גם הופעת קמיה של פום קלמנטיף, שגילמה ב-MCU את מנטיס. אנחנו מגיעים ליוטנהיים, פוגשים את ה-Thinker, ריק פלג ופיסמייקר נלחמים, ריק פלג מת,
פיסמקר כמעט הורג את רדקצ'ר 2, עד שבלאדספורט יורד קומה קומה ועוצר בדיוק ברגע המתאים, והסיטואציה עצמה מזכירה מאוד את קרבות היריות העתיקים, כמו לדוגמה במוות של המילטון. סטארו מגיע והורג את פולקדוט מן, ובתחילת הסרט הוא גם אמר שהוא מקווה למות, והפעם הוא מת בתור גיבור על בשיא הריגוש. אלפי הברושים מגיעים, מביסים את סטארו, והשורדים האחרונים הם הרלי קווין, בלאדספורט, רדקצ'ר 2, קינג שארק, ומאוחר אותה נגלה ששרדו גם וויזל ופיסמייקר. ובלאדספורט מתגבר על הפחד ומלטף אך בראש, בדומה לסצנה בה דרקס המשמיד מלטף את רוקט רקון. והסצנה השנייה של אחר הכתוביות מכינה אותנו אל הסדרה של פיסמייקר שתצא בינואר 2022 לשירות הסטרימינג HBO Max. אנחנו מגלים שפיסמייקר עדיין בחיים. אנחנו יודעים שהשניים האלו יחזרו לסדרה, אמיליה וג'ון. לסדרה יחזור גם בלאדספורט שכנראה רוצה לסיים את מה שהתחיל, ונפגוש גם את אבא של פיסמייקר. מחכים לסדרה? אשמח לשמוע את דעתכם בתגובות למטה. וזהו, מקווה שנהנתם מהסרטון, אלו יהיו כל הפרטים שאולי פספסתם בסרט יחידת המתאבדים. אם נהנתם מהסרטון, אל תשכחו לפנק בלייק ולהירשם לערוץ בשביל סרטונים נוספים. תודה רבה שצפיתם, אני הייתי טי פוקס בתוך סרטים. נפגש בפרק הבא, אבל עד אז, יאללה ביי.